ברוכות הבאות לפרק חדש של מטאור על עקבים. היום יש לי את הכבוד ואת הזכות לארח את סמדר מוזס קפלן, שהיא רואה את החשבון שלי, ומתוך זה שהפודקאסט עוסק בנשים עצמאיות, שיש להם עסקים שרוצות להתפתח. עבודה מול רואי חשבון זה אחד הדברים החשובים, וזו הסיבה שככה הרבה שאלות עולות והרבה דברים שאנחנו לא יודעות, אז החלטתי סוף סוף לארח גם אותך פה, ולשאול את כל השאלות שככה באתי מוכנה איתם. אז בואי תציגי רגע את עצמך, כי יש לך משרד לראיית חשבון לעסקים, אז בואי תציגי את עצמך ונתחיל ככה בכיף. שמי סמדר מוזס קפלן, אני רואת חשבון. האמת היא, המשרד שלי חוגג, תמיד בספטמבר אני חוגג 11 שנים, אני כבר רואת חשבון 20 שנה, אבל פתחתי אותו אחרי הרבה שנים שהייתי שכירה, אני מאוד מאוד פחדנית, ולאט לאט הוא גדל, ועכשיו יש לי 4 עובדות, עדיין משרד רואה חשבון בוטיק, זה מאוד מאוד חשוב לי. אני מתמחה בעסקים קטנים שרוצים, א', לשלוט במספרים, לישון טוב בלילה, ומצד שני לגדול. והוא מאוד דיגיטלי. הוא לגמרי מספק את זה, המשרד שלך, אז בתור לקוחה 11 שנים, לגמרי יכולה להעיד שזה, לגמרי את מביאה לשולחן את מה שאת מדברת עליו. אני חושבת שהדבר הראשון שנדבר עליו זה רגע הציפיות מול המציאות. שכשאנחנו אומרים, יש לי רואה חשבון שמנהל לי את הכסף, הוא לא מנהל את הכסף. וכאילו איפשהו הציפייה היא שכן, אז הרואה חשבון יעשה לי את זה, בואי רגע נשים את זה על השולחן. מה בסוף גבולות הגזרה באמת של רואה חשבון בעסק, לא משנה באיזה תחום, כי בסוף הם הרבה שונים, אני אגיד את זה, ממה שאנחנו מצפים שזה יהיה, או בראש שלנו שבא לנו שזה יהיה. וואי, זו שאלה מעולה להתחיל איתה את הפרק, כי באמת זה אחת, אני חושבת, הבעיות והאכזבות, שיש אחד מרואה חשבון, ואז גם מהעסק או מבעלת עסק, היא כאילו מרגישה כזאת, או כאילו אנחנו מדברים לנשים, מרגישות כזה, משהו אני לא עושה טוב, הרואה חשבון לא טוב, אז מעולה, מעולה, מעולה. קודם כל, התפקיד, כאילו, כספים באופן כללי, זה יש מלא מלא דברים שצריך לעשות. כאילו, את יודעת את זה, זה מתחיל אפילו מלגבות את הכסף, להוציא הזמנות עבודה, כאילו בואי נתחיל רגע מלתמחר נכון. לתמחר, כאילו, אני אומרת, הרואה חשבון, נגיד עכשיו, באתי כאילו בתקופה ממש לחוצה, זו תקופה של המע"מ זה הסוף של התהליך של החודשיים האחרונים. זה רק בסוף מביאים לי את ההכנסות, את ההוצאות, אבל לפני זה יש כל כך הרבה עבודה, שזה לא התפקיד של הרואה חשבון. לשלוח את ההוצאות, את ההכנסות. נגיד, יש לי עכשיו לקוחה, עכשיו ממש הייתי באוטו, היא כתבה לי, אוי, רק עכשיו שלחתי את ההכנסות, רק עכשיו הפקתי הכנסות של יולי-אוגוסט, שזה כאילו, אמרתי להם, אנחנו בספטמבר. אז התפקיד של בעל העסק, בואו נעשה סדר, התפקיד של בעלת העסק, אחד, זה להוציא את קבלות ללקוחות, החשבוניות ללקוחות, ההוצאות מחיר. להוציא אותם בזמן? להוציא אותם בזמן, לא אחרי חודשיים, ואפרופו נדבר על ביקורת מס הכנסה אחר כך בצד, אבל כל הבק אופיס הזה, זה התפקיד של בעל העסק. נגיד גם, אני מספרת דברים שממש קראו לי היום בבוקר, לקוח שעשה טעות בחשבונית, והוא צריך להוציא חשבונית זיכוי, ומצד שני הוא צריך להוציא חשבונית מס. הוא אומר לי, את לא יכולה לעשות לי את זה? לא, אני לא. כאילו, אנחנו לא שירותי משרד. אני יכולה לתמחר את זה בנפרד, ואם אני אחליט שאני פתחת את העסק, אבל לא. התפקיד של בעל העסק זה לארגן את כל הניירת לרואה חשבון. זה דבר אחד. ודבר שני, גם מתעסק בכל הגבייה, כל ניהול הכספים, שזה מחלקה אחרת לגמרי, כי בוא נחשוב על זה שאם אנחנו עסק גדול, לא יודעת, שטראוס, פוקס, אז יש מחלקת הנהלת חשבונות ויש את מחלקת הכספים. אז א', לדאוג שיהיה לי כסף לשלם את המע"מ, זה התפקיד של בעל העסק. אני זוכרת שפתחתי את העסק, אמנם באמת לפני 11 שנה, אז הכוח היה אומר לי, וואו, אין לי כסף לשלם את המע"מ. והייתי לוקחת את זה מאוד על הכתפיים שלי, שוואי, מה לא עשיתי ומה לא הסברתי לו, וכן אני מנסה... אבל זה לא שלך. נכון, אבל זה שלי אני רוצה אבל כן להכניס פה, אני רואה את זה בכל התחומים בעסקים, אבל בטח בקוסמטיקה, כי זה התחום שאני מגיעה ממנו, מלמדים אותנו מקצוע, לא מלמדים אותנו לנהל את העסק ומה האחרויות שלך, ואז אתה מתחיל לקבל מקדמות של מס הכנסה, ואתה מתחיל לשלם מע"מ, ואתה כאילו, זה הכל סינית בהתחלה, עד שאתה בכלל מבין מה עושים כל הדבר הזה.
אז כמו שאת אומרת, גם להתכוונן לזה שצריך לשלם מס הכנסה ומע"מ וביטוח לאומי וכל ההפרשות הפנסיוניות, זה בעל העסק חייב להיות על זה, ואני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים שעשיתי די בהתחלה של העסק איתך, שבאמת ישבנו ואמרנו, אוקיי, צריך להכין את זה וצריך להכין את זה וצריך להכין את זה, ואז משם היה לי איזשהו בסיס להתחיל עם זה. אז אני חושבת שגם עוד לפני שככה להפריד ציפיות ומציאות מול רואי חשבון, זה באמת לשבת רגע לשיחה ולהבין בכלל מה זה כל נכון, באמת לשבת, זה אני תמיד ממליצה. תשבו ותבינו מה זה כל הדברים שצריך לעשות, זה כמו שאני רוקדת פלמנקו, ועכשיו יש מורה חדש, בחור צעיר בן 22, והוא אמר, תקשיבו, התפקיד שלכם, אני מלמד, והתפקיד שלכם זה לשאול שאלות. ואז אמרתי, וואי, זה בול כמו התפקיד שלי, כי אני כל חיי, כמו שהבנת, רואת חשבון, ואני לא יודעת שמה שקוסמטיקאית יודעת, לא יודעת, כי לי זה נראה טריוויאלי לדעת להוציא קבלה. אבל אתם, כבעלות עסקים, צריכות להרגיש הכי חופשיים עם הרואה חשבון, וזה תמיד אני אומרת ללקוחות שלי, תרגישו חופשי לשאול את השאלות הכי מטומטמות. מה זה קבלה? איך מוצאים קבלה? גם, כאילו, איזה סוג של קבלה? מה היא רוצה? כן, דברים כאלה, תשבו ותשאלו את הכל, בלי להתבייש. מתי מוצאים קבלה? גם לי זה נראה ברור שאם לקוח משלם לי, אז אני מוציאה חשבונית מס קבלה. ולקח לי זמן להבין שמה שאני מדברת זה לא מה שהבעלות עסקים, כי אני לא קוסמטיקאית, אין סיכוי, ידיים שלי שמאליות, אבל אז כל אחד צריך לדעת באמת מה גבולות הגזרה, ואת לא יודעת, אז תשאלי, ואל תתביישי לשאול, ואני חושבת שגם ביתך עשית עבודה מדהימה. כל הזמן שאלת, רגע, מה זה, מה אני צריכה לעשות, מה, וזה, לשאול את השאלות, זו השאלה, ואם גם לא מבינים, לשאול עוד פעם, ואני חושבת שגם להבין שכל הזמן השאלות משתנות, כי נגיד אני בעלת עסק בת שנה, העסק שלי גדל, אז השאלות גם משתנות, כי גם אנחנו משתנים. כי כבר למדתי דבר או שניים, פתאום אני מגלה עוד תחום חדש, ופתאום צריך לשלם עוד משהו, ופתאום אני רוצה להשקיע להשקעות, כי התפניתי רגע, עליתי שלב בעסק. בדיוק, אז כל הזמן לשאול, לשבת עם הרואה חשבון, אפילו שיחות טלפון, כאילו היום, פעם, כאילו נגיד כבר 11 שנה העסק שלי, אז הם היו באים לפגישה, היום לא חייבים, מספיק להתקשר, תגידי, סמדר, מה זה, מה את אומרת, כאלה דברים. מדהים. עכשיו, יאללה, נתחיל את השאלות, כי שאלנו אתמול באינסטגרם ושאלו הרבה שאלות, אז יאללה. מה הטעות הכי נפוצה שבעלות עסקים עושות כשזה מגיע למיסים? וואו. האמת היא, ראיתי איזה סרטון של מישהו, שהוא אומר שאם תשאלי בעלת עסק מה, או בכלל, מה המיסים שלה, הרוב לא יודעים בכלל, כאילו אני אשאל את, לא יודעת, אלון, כאילו, מה המיסים שלך? הוא יגיד, הרבה, יש לי הרבה מיסים. אני אגיד לו, כמה? וואי, אין לו מושג, לא יודעים. אז קודם כל, לדעת שוב, לכתוב על דף, המיסים שלי ככה, המס הכנסה שלי ככה, קודם כל לדעת. כי אנחנו חיים הרבה פעמים חוסר ידיעה, מכניס ללחץ, ויש הרבה בעלות עסקים, נגיד נשים, אישה עם 3 ילדים, היא לוקח זמן עד שהיא משלמת מיסים, אבל היא חיה בתחושה שיש הרבה מיסים, ויש לי הרבה מיסים. כי זה מה שהסביבה גם כל הזמן מדברת, ואנחנו מאמצות את השפה של הפחדים גם של האחרים, אנחנו מעבירים אלינו. אז עוד פעם, תכתבו על דף, יש לי ביטוח לאומי ככה, מס הכנסה ככה, מע"מ ככה, ואז יכול להיות שאני אישה, אני יכולה להרוויח עד 13,000 שקל רווח, ואני לא חייבת לשלם מס הכנסה. או מצד שני, יש את הצד השני, הסקאלה השנייה, שלא יודעים בכלל מה המיסים, שזה גם טעות. אז מה שלי מאוד נוח אצלך, זה שאת עובדת בעצם עם מערכת ממוחשבת, ואז בעצם כל ההוצאות, כל מה שאני מעלה, אני יכולה לראות שם בדוחות חודשים אחורה, את כל התחזית, את הכל. ואחד הדברים שאני מלמדת היום גם קוסמטיקאיות, זה באמת רגע גם להיערך, לקחת בחשבון, זה המיסים שאני צריכה לשלם כל חודשיים, כל שנה, כל חודש, לא משנה מה סדר הגודל של העסק, ולעשות לזה פיקדונות, ופשוט לשים את הכסף בצד, כי הוא לא שלנו, אנחנו סך הכל צינור להעביר את הכסף הזה. ואני חושבת שזה הרבה פעמים באמת מוריד את רמות הסטרס, וכשאני מגלה על עצמי שככל שאני יודעת יותר, יש תחושת ביטחון של כאילו, אוקיי, אז אני יודעת מה מצפה לי, מה אני צריכה לעשות. כשזה בחוסר ודאות כזה ומשהו מעורפל, אז זה מפחיד ומכניס לחרדות. נכון, אז באמת הטכנולוגיה, נגיד, אני עובדת גם מפינבוט, גם מפייפרלס, אפשר כאילו לדעת כל הזמן מה המס הכנסה, ואני אגלה לך סוד, הרוב לא נכנסים בכלל. אני חשבתי שהתחלתי לעבוד עם התוכנה הזאת, שזה התחיל בקורונה, וואו, כולם ידעו לא רוצים לדעת, הם רוצים, אני יודעת את המיסים של הלקוחות שלי, אבל
באמת, תדעו, זה לא עכשיו מתמטיקה, להיות מהנדס תוכנה. זה רק לראות מספר. בדיוק, רק לדעת את זה, וזה כל כך, כמו כאילו גם, נגיד יש ראש השנה עוד מעט, אז אני בלחץ, מה אני אכין? אבל ברגע שאני אדע מה אני הולכת להכין, אז אני אהיה יותר רגועה. אז אותו דבר עם המיסים. תהיו כאילו, תרשמו, אם אתם באמת עוסקות מורשות, מה שאמרת, שימו את הכסף בצד. היום מבחינה טכנולוגית אפשר לדעת את זה בצורה מאוד מהירה. לגמרי. גם דרך אגב, רוב התוכנות שמנהלות קליניקות היום, אז כבר רשום לך מה המחזור החודשי, וכמה מתוך זה את אמורה לשלם מס הכנסה. מע"מ. נכון. מע"מ, אבל כן, אבל זה הטעות השנייה, טעות של קוסמטיקאיות. זה לא טעות, אבל הרבה אפרופו, אם תשאלי מישהי מה ההכנסות שלך, אז היא תגיד לך את ההכנסות. נכון. אבל בתחום שלך, כאילו בתחום של הקוסמטיקה, יש הרבה הוצאות. המון. וזה גם תחום שאפשר, כאילו, יש לי לא מעט קוסמטיקאיות שהן כאילו, היו להם מלא הוצאות ומלאי, והם כבר לא ידעו, הם חשבו שההכנסה שלהם 100,000 שקל. ואז לוקחים הלוואה רגע לסגור פה איזה חור, ולוקחות הלוואה לקחת עוד איזה מכשיר, ובסוף רגע קודם לאפס, להבין מה המחזור, עם מה אנחנו עובדות, ומשם לצמוח. בדיוק, המחזור והרווח. כאילו, הרבה פעמים באות אליי, כאילו, פגישה כזאת כמו מיפוי כזה, חד פעמית, לראות איפה אנחנו עומדים, כי, שוב, יש את המחזור, יש את ההוצאות ויש את הרווח. כל המיסים נקבעים על הרווח, על זה אני שמה בצד המיסים, אבל בגלל שזה שוב, תחום שלקראת סוף שנה, נכון? יש את הקטע שמציעים לכם, תקני וזה גם מאוד מאוד מפתה, אבל צריך לדעת מה אפשר, מה אי אפשר, מה המצב. אני חושבת שזה באופן כללי, בגלל שלא מלמדים אותנו את זה מגיל צעיר, איך להתעסק עם החשבונות בנק שלנו, ואיך לנהל את הכסף שלנו, אז גם בבתים אנחנו לא תמיד יודעים לעשות את זה, ומי שמשכיל והולך ללמוד את זה באיזשהו שלב בחיים, אז הוא יודע לקחת את זה גם לתחומים אחרים, ובטח שזה גם, איך להגיד את זה, משקף את זה גם על העסקים. נכון. אז זה לגמרי... שזה אפרופו, פעם אמרתי, כאילו הבת שלי, יש לי בת עם רישיון, והשנייה עכשיו לומדת, אז לקבל רישיון נהיגה, הם לומדים כל כך הרבה שעות, ותחשבי על עסקים, כאילו כל בן אדם יכול לפתוח עסק, פאק יש לי עסק תוך דקה. אבל מה עושים הלאה? אבל מה עושים איתו? איך מנהלים אותו? ואז נוצר באמת הכאב והפער הזה, שהיה לי עסק, והיה לי עיכול, והיה לי זה, אז תבינו שזה כמו רישיון נהיגה, רק רישיון לעסק, אותו דבר. בול. אז אני אומרת, גם מי שרוצה לפתוח עסק קטן, לכו לפגישה עם רואה חשבון, תלמדו כל מה שצריך לפני שאתם פותחים את העסק, או תוך כדי, ממש בהתחלה, כדי, מה שנקרא, לישון בשקט, כמו שאת אומרת, וזה ממש שווה את זה. מה זה בעצם מקדמות, ולמה לא כדאי לפחד בהן? וואו, אוקיי. טוב, מקדמות מס הכנסה, יש מקדמות מס הכנסה, יש מקדמות ביטוח לאומי. מקדמות מס הכנסה, זה כמו שמי שהייתה שכירה, זה היה כאילו את הקטע שמורידים מס הכנסה, אז אנחנו כעצמאיות אין את זה, אז אנחנו צריכות לשלם את המס הכנסה, ואז זה אומר שצריך כל חודשיים לשלם את המקדמות מס הכנסה, במקום שיהיה חוב בסוף שנה. ואז אם נגיד שילמנו יותר מדי, אז מקבלים החזר עם ריבית, ולא צריך לפחד, כי יש לי הרבה לקוחות שאומרים לי, אנחנו מעדיפים לשלם, כי זה סוג של חיסכון, ותמיד זה יוצא להם בזמן הנכון, או באוגוסט, שזה זמן מעולה לקבל, או בספטמבר, וזה הפוך מאשר שאני אגיד ללקוחה, תקשיבי, את צריכה לשלם עכשיו 8,000 שקל באוגוסט. וזה מבחינתי, דרך אגב, המדד, האם הרואה חשבון טוב או לא, אם בסוף שנה את צריכה לשלם כסף, או שאת מקבלת בדרך כלל איזה החזר כזה קטן, וזה אחלה. וזה כיף, ושוב, אפרופו, זה מחזיר אותנו לפחדים על המיסים, כי אם אני כאילו לא יודעת, כשאני משלמת מקדמות, אני אומרת, טוב, לפחות שגם צריך לבדוק אם זה תקין, המקדמות האלה, אבל הם מחזירים את הכסף. הרי הפחד הכי גדול של אנשים, שמס הכנסה לא יחזיר את הכסף. לא קרה לי אף פעם אצלי לקוחות שלא קיבלו את הכסף, אין מצב כזה. אז תשלמו, תדעו, זה עדיף, תמיד תחשבו על האופציה השנייה שתצטרכו להשלים את זה, ויש גם מקדמות ביטוח לאומי, שזה קבוע כל חודש אותו דבר, חייבים, כי זה גם סוג של ביטוח, אם חס וחלילה משהו קורה, אין כיסוי ביטוחי, סליחה, והנושא של, גם, אם שילמתי יותר מדי, אנחנו תקבלו בחזרה. עדיף לשלם יותר,
ולא פחות. עדיף לא להתעסק עם רשויות המיסים, לשלם את הכל בזמן, ומה שנקרא, זה באמת לישון בשקט, ואני תמיד אומרת, אז כן, גם אני מרוויחה יפה, אז סבבה, אני אשלם כמה שיותר מיסים, אבל רק שיהיה לי לשלם מיסים, זה אומר שהעסק עובד, נכון. מכניס, הכל בסדר. רק לדעת לתכנן את זה באמת, בדיוק. ולא להגיע להפתעות של אופס, לא יודעת מה, הכנסתי מחזור 50, בזבזתי את כל ה-50, ואז אין לי מאיפה לשלם ואין לי משכורת. זה התכנון נכון, החכם. או גם כאילו קפיצות, נגיד, אוקיי, היה לי שנה מצוינת, ויש הרבה רואי חשבון שהם לא מקפידים על הנושא הזה של המקדמות, ואז פתאום הדוח השנתי מודיעים, וזה מבאס, כי זה תמיד נופל בתקופה הלא נכונה. זה אף פעם לא נכון. אף פעם זה לא כיף לשלם, זה יותר כיף לקבל. וגם התמחור, כאילו נגיד, לא יודעת, קוסמטיקאית תמחרה את עצמה, טיפול פנים 350 שקל, לא יודעת, והיא לקחה בחשבון שאין לה מיסים. אבל פתאום היא כאילו מגלה אחרי שנה שהתמחור שלה אחר לגמרי, ויש לה מיסים, ויכול להיות שהיא הפכה למורשה שהיא לא שמה לב, וזה משהו אחר לגמרי. ואז היא מתבאסת, ואז מתחיל עוד פעם הלופ, וואי, העסק שלי לא רווחי, ולא כדאי לי, ואז הן מגיעות אלייך שתעזרי להם. אבל זה בס, כאילו עדיף תמיד לדעת להיות עם האצבע על הדופק, ואם את צריכה לעשות אדפטציה של המחירים, להעלות אותם, אז להעלות את זה גם כשאנחנו צריכים להעלות מחירים בלחץ, כי הרואה חשבון אמר לי, זה לא בא טוב. אני בן אדם של תהליכים, של כאילו הכל אצלי לאט, אוקיי, אז אני צריכה להעלות את המחיר, אני אלך, אבדוק איך אני עושה את זה, אלך לאנשי מקצוע, לתוכנית ליווי מסוימת, ולא בלחץ, כי כאילו, וואי, אני חייבת עכשיו, זה גם הלקוחות קולטים את הלחץ הזה. ברור, אני תמיד אומרת, בסוף אנשים קונים מאנרגיה, משפע, לא ממקום של לחץ והקטנה. כשאנחנו באים מהמקום הזה, זה אף פעם לא יעבוד. כשאנחנו באות רגע בשפע וזה, וכשאנחנו באות ממקום בטוח של למה אנחנו בכלל מעלות את המחיר הזה, זה מתקבל אחרת. נכון. אגב, עשיתי על זה פוסט שאת הגבת לי, על ה-how dare you, כאילו, איך את מעזה להעלות מחיר. אז שוב, זה צריך, כאילו, אצלי זה מאוד, זה נושא מאוד רגיש, ואני עושה את זה מאוד לאט. אז צריך זמן. אז אותו דבר, אם אתה בן אדם שאוקיי, לא, אז בדרך כלל גברים, לא, אולי זה הכללה, אבל גבר, הוא אומר, טוב, אני לקחתי טיפול פנים 500, עכשיו, טוב, אין בעיה ככה, אבל רוב הנשים שאני מכירה, הן צריכות את זה יותר לאט. שזה בכלל פרק שאני הולכת לצלם על הבדלים בגברים ונשים, איך הם מנהלים עסקים, כי זה state of mind שונה לגמרי. אני רואה את זה אחרת, נגיד אישה שהופכת להיות עוסק מורשה, זה הכללה, כן? אני לא זה, אבל הרוב זה כזה, וואו, אומייגאד, איך אני אעשה את זה, ומה יהיה, וזה, ולחץ. וגברים כאילו, אוקיי, טוב, אני מעלה את 18%, יאללה, מה עושים? זה לא בושה להודות שאנחנו כאלה, אני לא מתביישת, אבל אני משחקת עם מה שיש לי, ואני מתנהלת עם זה נכון. בדיוק, ללמוד רגע ולהיות בביטחון לדעת מה לעשות מהצד הבא. בדיוק, מאוד מאוד חשוב. טוב, יש פה שאלה מאוד שהיא מעניינת את כולם, אני מניחה. איך אפשר לשלם פחות מיסים בצורה חוקית? וואו. קודם כל, אני כבר אומרת כוכבית, אנחנו לא בעד לעשות כסף שחור. נכון, אני חושבת שזה לא שווה לסכן, זה לא שווה לסכן את העסק. כי אז זה לא חוקי. בדיוק, ואז גם אם חס וחלילה קורה משהו, סוגרים עסקים וכאלה, לא מקבלים על זה פיצויים, עדיף, מה שנקרא, נכון. אנחנו שמות הכל על השולחן, הכל גלוי. פיצויים, חופשת לידה, אגב, זה גם נשים נשים שנכנסות להיריון, זכאיות לחופשת לידה, גם עצמאיות, כי הרבה פעמים עצמאיות חושבות שהן לא זכאיות, אבל זה בסיס הרווח שדיווחנו. ואם עבדנו בשחור, אז זה לא נמצא שם, ולא משנה באמת הפיצויים, שגם הכל צף במלחמה, אז הפיצויים אומרים לי, וואי, למה קיבלתי פיצוי כזה נמוך, אבל זה מה שדיווחת. אז נשים את זה בצד, ואני יודעת שהמיסים פה גבוהים, רצחניים, מע"מ זה 18%, ביטוח לאומי 8%. זה המשחק, זה איפה שאנחנו נמצאים. פעם מישהו אמר לי שאם שכירים היו שמים לב כמה הם משלמים מיסים, הם היו שורפים את המדינה. אבל שכיר לא שם לב, גם אני שהייתי שכירה, הייתי מסתכלת כמה נכנס לי נטו וזהו. אבל ברגע שעצמי משלם את זה, אז זה יותר כואב. אז אוקיי, אז מה עושים? איך עושים את זה? אני חושב, כאילו, קודם כל הוצאות מוכרות, הרי מיסים זה לפי הרווח. ולשלוח את ההוצאות, אבל זה לא חוכמה רק לשלוח, צריך לעקוב אחרי זה, לבדוק אותם. יש כל כך הרבה כסף שזרוק על הרצפה, שבעלי עסקים בכלל, בעלי עסקים לא מודעים לזה. תמצאו לכם דרך, צ'קליסט מסוים, שנגיד יש לקוחה שהיא מאמנת כושר, שיש לה את הצ'קליסט הכי דבילי שיש, כזה דף A4, והיא פשוט מסמנת כל חודש, כאילו איזה הוצאות היא הביאה.
גם זה, לכו תשבו עם עורך חשבון שלכם ותבדקו בכלל מהי הוצאה מוכרת. כי נגיד עשיתי ליווי עכשיו לא מזמן למישהי, ואז היא יושבת והיא אומרת לי, אוי, מעולם לא הגשתי חשבון חשמל, והקליניקה שלה בבית כבר 4 שנים. זה מלא כסף. אז תעשו, בקרה, כל הזמן. לבדוק בכלל למה אתם זכאים. נכון, יש לי באתר רשימה של הוצאות מוכרות גם לפטורים וגם רושים, כי זו השאלה שאנשים הכי שואלים. כי אם אני אעשה פעם הרצאה, זה יהיה רק על זה. אז אחרי שאתם יודעים, אבל מה לעשות, החיים, חופש גדול, חגים, פעם בכמה זמן תבקשו מהרואה חשבון כרטסת, ותראו אם שלחתם, זה נמצא, כי הרבה פעמים שולחים, גם את עובדת עם האפליקציה, פתאום היא לא עבדה, פתאום זה בקרה, כאילו אני אומרת קודם כל הידע, ואחר כך לבקר, לעשות בקרה, לעבור על הכרטיסי אשראי, כי עצמאים אין לנו דרך, זה לא כמו חברה בעם שזה סגור. אז קודם כל שיהיה לכם את הידע מה מוכר. וגם בכמה, כי נגיד אני גיליתי לאחרונה שוב, בזכות שיחה איתך, שחומרי ניקוי מוכרים בצורה אחרת מכיבוד, אז התחלתי להפריד את זה גם בחשבוניות. נכון, עשיתי סרטון, לילך עשתה על זה, שלחתי אותה לסופר, אמרתי לה, כאילו הרבה פעמים מביאים סופר אחד שלם, לא, תפרידו את החומרי ניקוי, את הכיבודים, וזה דברים קטנים שבסוף מביאים מאות ואלפי שקלים בחודש, בלצמצם תשלומי מיסים, ואין שום סיבה לשלם יותר ממה שאנחנו צריכות. וצריך לעבוד בשביל זה, גם היה לי איזה משפט שאני לא זוכרת אותו עכשיו, כאילו בשביל לחסוך מיסים צריך לעבוד. זה לא כאילו, זה לא מספיק, כאילו היום באמת מקובל כל האפליקציות ששולחים, צריך לעבור, צריך להיות איזושהי שיטה, כמו שעושים כזה שגרת בוקר לאיפור, או לא יודעת מה, או תיקוי פנים. כמו שאת אומרת, צ'קליסט כזה, של לבדוק שבאמת שלחת הכל, שהכל נקלט, שהכל עבר, וגם טיפ, לא בזמן המע"מ. כאילו, בזמן המע"מ זה לא הזמן עכשיו להגיד למנהלת חשבונות, כי היא כבר, היא רוצה, יש לה עוד הרבה הרבה אחרי המע"מ, אני תמיד ממליצה, אחרי המע"מ, תבקשו כרטסת, או שתדברו איתה, או כי גם, שוב, זה מחזיר אותנו לתקשורת עם הרואה חשבון. כל הזמן, ותכף יש על זה עוד הרבה שאלות. כן, אבל ההוצאות, זה הדרך להוריד את המיסים, לשלם קרן השתלמות, פנסיה, אבל גם לדבר על זה. אבל, ואם אין לכם הרבה הוצאות, אז יכול להיות שהעסק שלכם מאוד רווחי, שזה גם טוב. נגיד, יש לי לקוחות שהן מעצבות גרפיות, מישהי שהיא הדאנטרית. שהיא רק היועצת, שאין לה שום הוצאות. אז יש לזה גם צד טוב. כן, טוב, בעולם הקוסמטיקה, כמות ההוצאות היא כאילו אינסופית. בגלל זה אני אומרת גם שהרבה פעמים כשמישהי מתלבטת ללכת לליווי עסקי אצל מישהי שהיא לא קוסמטיקאית, שלא מכירה מה זה לנהל קליניקה, אני לפעמים שואלת, האם יש לה את הידע של איך לנהל קליניקה, שאת צריכה גם מכשור, גם חומרים, גם מלאי של חומרים, ואיך את מתנהלת עם כל הדבר הזה, כי זה עולם שונה ומלואו מעסק שהוא באמת עסק רזה, בלי כל ההוצאות האלה. נכון. אז זה באמת משהו לשים לב אליו. כן, גם אני תמיד ממליצה על יועץ, שהוא מתאים לתחום, שהוא גם מכיר, כי זה באמת, כל תחום יש לו את הייחודיות שלו, ונואנסים, ואיך הלקוחות פועלים, אני לא יודעת, נגיד, בתחום הקוסמטיקה, אם היום המלאי, כאילו, מביאים את זה די מהר, הם חייבים לנהל מלאי, כי משהו... בטח. תראי, חברות, את עושה הזמנה של חומרים. אני אוהבת לעשות זה פעם בשבועיים, 3, לעשות הזמנה של חומרים, כי אני לא אוהבת להחזיק מלאי גדול, כי שוב, אני צריכה לשלם עליו. בדיוק. זה לא בקונסיגנציה, איך אומרים את זה? כן, שאת בעצם לוקחת ואז משלמת רק אחרי שמכרת. את משלמת, את קונה את המלאי, את נכון. מחזיקה את המלאי אצלך, זה כסף שבעצם אצל החברה. כן. ובשביל להחזיר אותו, כמה שאתה אומר, אז אני אוהבת מה שנקרא להתנהל בצורה כזאת, ואז אני מחזיקה מלאים קטנים, לפי הצורך, מזמינה לי עוד. אפרופו מלאי, באמת סוף שנה, כי תמיד אני מבקשת רשימת מלאי, ואז זה משנה את הרווח, בלי שבעלת עסק שמה לב בכלל, זה מנטרל את ההוצאות, זה מסובך להסביר את זה, אבל שימו לב שאם יש לכם מלאי, אנחנו מתקרבים עכשיו לסוף שנה, יכול להיות שהרווח שלכם יגדל ותשלמו מיסים בלי שאפילו שמתם לב, כי יש לכם מלאי, יש לכם מאוד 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 גדול. אז אולי עכשיו זה הזמן, לא יודעת, לפני החגים, אם עושים מבצעים או משהו כזה, לראות מה המלאי ולהתחיל להתכונן לסוף שנה, לא להתחיל לצבור מלאי, כי בגלל זה העסקים הגדולים נפטרים ממלאי. זה עכשיו הזמן, כאילו גם לא לחכות לסוף שנה, אוקיי, אני הולך לחסוך מיסים, לא. זה עכשיו להתחיל לחשוב, הרי תמיד אחרי החגים, לתכנן, תמיד אחרי החגים, זה בטח את יודעת את זה בתחום של הליווי, כולם כזה, אוקיי, אני רוצה יועץ עסקי, אני רוצה זה, ואז כאילו מתחילי, כאילו הלב, אולי, טוב, עכשיו להתחיל כאילו,
עוד פעם, לאט, לבדוק, לברר את הדברים האלה. יש גם מחזוריות בעסק, יש איזה שהם מוטיבים חוזרים שכל עונה משתנים, אז כמו שאת אומרת, סוף שנה אנחנו רוצים להיפטר ממלאי, שבקיץ אנחנו יותר בחופשות ועם הילדים, אז יש תקופות שאנחנו יודעים לעשות את הכיוונונים בעסק ומתי אנחנו משקיעים יותר באיזה תחום. אז זה באמת רגע לתכנן את השנה בגדול מלמעלה, שאת זה גם אנחנו שוכחים הרבה פעמים כן, כבעלי עסקים, של רגע לעשות זום אאוט, לעשות רגע סדר בכל הסיטואציה הזאת, ואז לא להיות בלחץ הזה, שאת יודעת מתי את מתפנה לנהל לתכנן את כל התזרים של העסק שלך ואת ההכנסות ואת המלאי. כן. מתי את עושה יותר דגש על שיווק, מתי... כלומר, לתכנן את השנה פחות או יותר כדי להיכנס שם לאיזה, שוב, מחזוריות, כי עסק הוא מחזור. וגם בהקשר אפרופו שזה גם נקודה חשובה של המיסים, כי כאילו צריך להבין שבאמת המיסים מסתכלים על זה שנתי. ואם נגיד, כל אחד גם יודע את העסק שלו, אם נגיד עכשיו אני רואה עסק מסוים, לא יודע, תכניס 400,000 שקל רווח, אבל הוא יודע שעכשיו מתחיל עונה חזקה. אז הוא צריך להגיד את זה לרואה חשבון, תקשיב, עכשיו אני מתחיל, העסק שלי יגדל. זה, כי יש מחזוריות, כאילו אצלכם נראה לי, לא יודעת, נראה לי בחורף, כאילו יש ירידה בדרך כלל. לא... אין חוקיות, זה נורא תלוי קליניקה, כמה יודעת לעבוד נכון. שצריך אותך. ונראה לי שאני שברתי כל מיתוס אפשרי בכל התחזיות של עולם הקוסמטיקה. כי, למה? כי גם אני אומרת את זה הרבה פעמים לעסקים, אתם צריכים לקחת בחשבון שתכלס, העסק עובד 9 חודשים. אמנם השנה היא 12, אבל עובדים 9. למה? כי יש לנו חגים, יש לנו חופשות, מחלות. זה גם הסיבה שפתחנו את העסק, בשביל לא לעבוד 24/7. אז תיקחו את זה, כאילו שאתם עושות תוכנית עסקית, תחלקו את זה שתכלס אתם מוכרים לעבוד 9 חודשים, ואז גם עוד פעם, הפער הזה, לא מתבאסים, וואי, חגים, לא עבדתי, אין הכנסות, חופש, להיות מוכנות לזה, חיסכון שמוכן רק לזה. בדיוק. גם קריות ביטחון, זה משהו שלא מלמדים אותנו, ושוב, 5 שנים האחרונות לימדו אותנו, מה שנקרא בעל כורחם, ליצור קריות ביטחון. עכשיו, פה אני אומרת, זה תמיד משתנה בין התפיסה של הבן אדם, ובין כמה הוא לחוץ יותר או פחות לחוץ, זה בין 3 חודשים ל9 חודשים, של הוצאות מינימליות, שאת עדיין יכולה להפריש לעצמך משכורת, ועדיין לשלם את כל ההתחייבויות של העסק המינימליות, בלי לקנות עכשיו סחורות וכאלה. כן. של לדעת להתנהל עם זה, שיהיה לך כסף בצד, ושתוכלי לישון בשקט, שגם אם קורה משהו, אז הכל בסדר, יש לך על מה להישען. כן, וזו באמת נקודה חשובה, שהרי העסק, המטרה שלו זה לממן את הבית, לא יודעת אם לממן, כאילו לעשות יציבות. זה אמצעי לחיות את החיים. בדיוק, אז גם זה הרבה בהתחלה קורה, שפותחות עסק, וחושבות שהעסק יתחיל תוך 3 חודשים, שהלוואי, אני מאחלת את זה לכולם, אבל אני כבר כמה, 11 שנה, אין הרבה עסקים של תוך 3-4 חודשים, שנה. מאוד מאוד חשוב לעסק בהתחלה, לקחת את הכרית ביטחון הזאת, לא יודעת, 2, 3, כי אם לא עושים את זה, פשוט העסק נסגר תוך שנה, כי, לא יודעת, הבעל לוחץ, באופן טבעי, אנחנו צריכים להתפרנס, זו מדינה מאוד מאוד יקרה. אז לחשוב, עסק בתחילת הדרך, שהוא צריך להיות 2 עד שהוא מתחיל, לא יודעת, את יותר. אני חושבת שזה גם עידן של האינסטנט הזה, שרואים מישהי פתחה קליניקה וישר, לא תמיד להאמין למה שאנחנו רואים ברשתות חברתיות, בסוף לפנות מותג, ואת יודעת זה יותר טוב ממני, לוקח שנים. זה לא קורה ביום אחד, לא משנה כמה השיווק שלי יהיה טוב, אני יכולה למלא את הקליניקה, את היומן אני קוראת לזה, ביום אחד, למלא אותו גם חצי שנה קדימה. השאלה כמה אני יודעת לשמר את הלקוחות שלי, כמה אני יודעת לתמחר את הטיפולים שיהיו רווחיים, ושאני בסוף החודש אראה גם את הכסף בבנק, ולא רק לשלם מיסים, לשלם סחורות בדיוק. ודברים כאלה. וזה לוקח זמן, וגם עסק צעיר, כשיש באמת את כל הדברים החדשים שאתה צריך להכניס ולממן, זה יותר קשה. אז באמת רגע לקחת אורך רוח ולהבין שזו תקופה של 2-3, עד שאתה באמת הופך למותג, לעסק עובד. בדיוק. זה באמת נקודה חשובה. מה ההבדל בין רווח לבין המשכורת שאני באמת רואה בחשבון שלי? המיסים. המיסים. כן. אני חושבת שיש שם עוד סוגיה שככה אני לאחרונה שמה עליה הדגש, שזה בעצם הרווח, הוא לא רק הרווח שאני רוצה למשוך לי כמשכורת, אני רוצה להשאיר לי גם את המקום הזה לקריות ביטחון, נכון. להשקעות עתידיות בעסק, ובעצם לא לוקחים את זה היום בחשבון.
נכון, וקודם כל אני חושבת שזה מתחיל מזה שהרבה החשבונות מעורבים, החשבון העסקי והפרטי והגנים והצהרון. להפריד. נכון, זה מתחיל פה הבלגן, וקודם כל לא חייבים מבחינת מס, לא חייבים, אוקיי? אבל בשבילכם, שיהיה את ההפרדה הזאת, בשביל שתדעו כמה משכורת למשוך. אז את צריך... ולעשות הוראת קבע של משכורת שעוברת כל, לא יודעת, 9, 10, 8 לחודש, שיהיה המשכורת שעוברת לחשבון הבנק של הבית. נכון, אבל קודם כל צריך ללכת אחורה, בשביל לדעת כמה. אז קודם כל אתם יכולים, אני הרבה פעמים לקוחות שואלים אותי, יש לי כזה פורמט כזה, טופס שהכנתי, שאני אומרת להם מה הרווח נטו שלכם אחרי מיסים, אבל לפני קריות ביטחון, ותתפלאי כמה חושבים שהרבה יותר גבוה, אני אומרת לו, אתה יכול למשוך 8,000, והוא כזה קצת מתבאס, אני שומעת בצד השני את הבאסה, אבל זה הסכום שאתה יכול להעביר ממוצע, שוב, אנחנו כל פעם מסתכלים על זה ממוצע. ברור, כי זה שנתי. בדיוק, כי יכול להיות חודש לפני החגים, אני מניחה שכאילו הרבה קוסמטיקאיות עובדות בטירוף, ואז יש לה עלייה, אז היא אומרת, טוב, אני אמשוך יותר כסף הביתה. אבל אחר כך, כאילו... אז אני אומרת, עושים הוראת קבע על סכום קבוע, בסוף שנה נשאר לך כסף, תחליטי מה את עושה איתו. בדיוק. ואני בשנים האחרונות, דרך אגב, וזה אחד הדברים שאני מדברת עליהם הרבה בפודקאסט, זה לדעת גם לקחת מה שנשאר, ולהשקיע אותו כדי שכבר הכסף יתחיל לעבוד בשבילנו. כי ראינו שהמציאות שלנו לצערנו לא יציבה, וסוגרים לנו עסקים בעל כורחנו, כי יש מלחמה, יש סגר, יש כאלה. נכון. אנחנו צריכות ללמוד... לבנות עוד ערוצים. בדיוק. זה חשוב מאוד. אין לנו, כשלנו סוגרים את העסק, מה שנקרא, לא נכנס משכורת, כמו אצל שכירים לפעמים. נכון. כן, זה הרבה, מקובל הרבה, אני רואה גם הרבה לקוחות שלי, שלא יודעת, מישהי מגשרת, ועכשיו יודיע לי, אני הולכת למכור גם ארומותרפיה, לפתוח עוד ערוצים, כי היום עסקים אנחנו צריכים באמת לחשוב על עוד דרכים, אבל לעשות ההפרדה הזאת, זה ממש ממש חשוב, כי אחרת אנחנו לא יודעים, והרבה פעמים, נגיד עכשיו המע"מ, זו תקופה מאוד מאוד חמה, אני יכולה להגיד למישהו, אתה מרוויח, לא יודעת, 20,000 שקל, אז הוא אומר לי, לא, אבל אין לי כסף. אבל העסק רווחי, מה שקורה, שהמחיה פה מאוד מאוד יקרה, לא יודעת, החופש הגדול והחגים, והזה לקחו את הכסף של העסק ועבר אל הבית, ואז הם לא מצליחים, אם רוצים לעשות תוכנית כלכלית, או הבראה, או פעמונים, או לא משנה מי, דבר ראשון הוא יגיד, תעשו הפרדה, וזה א' ב', וזה היום, כאילו הרבה פעמים אומרים לי, וואי, העמלות לא כאלה יקרות, זה גרושים עולה היום. וזה גם הוצאה מוכרת ומפחית מיסים, אז הכל בסדר, זה הכל חוזר. מפחית מיסים, וזה באמת נותן זה עושה סדר. אני בן אדם שאין לו בלגן, אין לי בעיה עם בלגן, אבל אני אוהבת סדר. כאילו, אני יודעת להסתדר עם זה, אבל שיהיה לי סדר, מה עושים. מה הבסיס? בדיוק, אז תעשו את זה, זה ממש ממש חשוב. ממש חשוב, וכן, אז ההבדל בין רווח למשכורת, זה בעצם יש את הרווח שנשאר, שבסוף מזה אני צריכה גם לשלם מיסים, וגם לשלם לעצמי משכורת, וגם לקחת בחשבון את הקריות ביטחון, והשקעות עתידיות שאנחנו רוצות בעסק. והפקדות לפנסיה, וכל מיני... מאוד חשוב, וזה בכלל לא שאלה. מה עם דברים גבולים יש בהוצאות מוכרות, ואני מדברת איתך על זה לא פעם ולא פעמיים, כן. מה מותר לנו לדווח? לדוגמה, רכב, נסיעות, טלפון, בגדים, זה כאילו יש תחומים אפורים כאלה, שיש בסוף הגדרה מאוד ברורה של מה כן ומה לא, ובכמה אחוזים, גם לא הכל 100% נגיד מוכר למס, נכון? נכון. יש דרגות, אז תעשי לנו רגע סדר בזה. יש, באופן כללי, מס הכנסה אומר שההוצאה זה למען ייצור הכנסה. זה הבסיס. אז אם עכשיו את קוסמטיקאית קונה חומרים, אז זה ברור שזה למען ייצור הטיפולי פנים. זה כאילו הקל, אם אני מעצבת בגדים, אז הבדים, זה, אבל איפה זה מתחיל להסתבך? כשיש באמת את ההוצאות המעורבות האלה. רכב יחסית זה קל, כי רכב אמנם, אני באתי לפה לפודקאסט, ואני אלך אחרי זה למשרד, ואחרי זה אני אלך אולי לשים את הבת שלי בחוג, אז זה הוצאה מעורבת. אז מס הכנסה אומר, בסוף שנה עושים תיאום, קוראים לזה תיאום. זה יחסית קל, רכב. איפה מתחיל קצת כאילו להסתבך? נגיד, כמו שאמרת, קניות. נגיד, אני עושה קניות הביתה, אז אם, שזה קורה הרבה אצל לקוחות, הם מביאים לי את ההוצאה, את הסופר, עם השניצלים והסנפוס והתחבושות, וכל מיני דברים לא נעימים אחרים שאני רואה שם, אז לא, תפרידו, כי אם מס הכנסה יעשה ביקורת, אז הוא יראה, הוא יגיד, לא, זה הוצאת של הבית.
כמה שיותר אתם צריכים להוכיח, התפקיד שלי ושל הלקוחות שלי, שזה למען ההכנסה. אם נגיד אני עושה סדנה, נגיד את קוסמטיקאית, מאפרת, את עושה בבית, את מזמינה בנות סדנה הביתה, אז תרשמו לרואה חשבון, קניתי 1, 2, 3, 4, זה לסדנה בתאריך כזה וכזה. שיהיה תיעוד בעצם אל מול מה ומה ההסבר של הדבר הזה. בדיוק. אני כל הזמן אומרת, תיעוד, כי יכול להיות ביקורת, כאילו עכשיו תגידי לי, זה לסדנה, ואני אגיד, טוב, בסדר, ואז אולי תהיה ביקורת עוד 2, 3, וואלה, את לא תזכרי שעשית סדנה ב10/9. כמה שיותר הוכחות על דברים כאלה שהם יכולים להיות קצת ריח של כאילו לא מוכר, או נגיד מתנות לחג, עכשיו אנחנו לקראת החגים. תרשמו, נתתי לככה וככה מתנה, כמה שיותר תעזרו לי ולכם שזה יהיה מוכר. בואו נשבת על איזה עוד הוצאות, יש ביגוד, אגב, ביגוד. כן, ביגוד יש לנו על זה שיחה אינסופית. עקרונית זה לא, יש חוק, בחוק יש ממש הגדרה, אבל להגיד קוסמטיקאית, כן, לובשים חלוק. תלוי מי. לא יודעת, כאילו, אבל אם את שמה זה עם לוגו, או זה, אז ברגע שיש את הסימן, אם היה לי חולצה פה והיה זה, אז זה מוכר. ביגוד זה קצת גבולי, אבל אני כאילו גם הגישה שמאוד מקובלת, שכאילו בגבול הטעם הטוב, אבל לא, שוב, אם אני עכשיו אלך לזרה. אם יש איזה, אני מעבירה הרצאה מאוד גדולה, חד פעמית וכאלה, אז אני יכולה להביא עכשיו איזה חשבונית ולהגיד זה לכנס. היה עכשיו בכתבה עם, איך קוראים לנו? עם הפן, שהיא רוצה שהפן יהיה, וואי, שכחתי את השם שלה. עינב בובלי, לא? כן. אז היא ממש רוצה לתבוע את מס הכנסה. ולמה כל הדיון הזה? כי הפן הזה, יכולה לבוא איתו לפודקאסט, להרצאה, לזו, אבל היא יכולה גם, זה יכול להיות גם 5 דקות אחרי זה, ללכת לאירוע או לבית קפה עם חברה. בדיוק, אז זה כאילו מעניין לאן זה יתפתח, אבל זו דוגמה קלאסית להוצאה. ויש המון כאלה. שמעורבת. יש המון הוצאות כאלה שהן כאילו על התפר, והן לא ברורות, וכן, עולה השאלה של למה השכירים לא יקבלו את זה כהוצאה, ואנחנו כן. איזה, מה למשל? מה שכיר מקבל? לא מקבל, אז זה מה שאני אומרת, למה שהוא לא יקבל ואני כן אקבל, כאילו, פה ההפרדה. נגיד שעון חכם. זה אני כן, אבל סתם, לי עלה בוטוקס עכשיו, יש לי הרבה לקוחות שהן משפיעוניות רשת, והן כאילו ג'לק וכל מיני, גם אני זו הוצאה מוכרת? לא, זה לא, רגע, שאני אבין שאני יכולה לדבר על דברים. הלוואי. זה לא, כי שוב, זה גם, זה מעורב. אבל שוב, בוא נראה מה עם עינב בובלין, אם היא תצליח. יאללה, אולי תפתח לנו עולם. כן, הלוואי. יאללה, מגניב. הצהרת הון. אנשים נבלים שככה אומרים את המילת הצהרת הון. כל כמה זמן עושים אותה, לאיזה צורך, מה מגישים שם. אוקיי, זה באמת כאב ראש. נגיד עם היד על הלב, למה? כי אנשים לא צריך להתחיל לנבור ולארגן את החומר. יש לזה צדים טובים. בדרך כלל זה בשנה הראשונה. יש עכשיו את הרפורמה של עסק זעיר, שהם אומרים שאולי לא, אם מי שנכנס לעסק זעיר אולי לא יהיה, הם לא מבטיחים, אבל נניח אני שמה את העסק זעיר, זה בדרך כלל בשנה הראשונה, ואחר כך כל 5-7 שנים, לפי הדרישה של מס הכנסה. אף אחד לא הולך מיוזמתו מגיש הצהרת הון, זה מלחיץ. א', זה כאילו, זה כאב ראש להרבה אנשים, כי הם צריכים להתחיל לאסוף את המסמכים, גם של הבעל, הצהרת הון זה לכל המשפחה הגרעינית. אז אם הבעל שכיר, אז את הפנסיה והקרן השתמשות שלו. זה קצת... עשיתי כבר 2 כאלה, יש לי תיקיות מוכנות, זה טיפ אחד החשובים, לעשות תיקיות מוכנות, שיהיה לכם קל להשוות מה הגשתם פעם שעברה, מה עכשיו אתם צריכים להגיש מה להשלים, זה עושה המון סדר. נכון, אני מדברת רגע, בואו נדבר על הראשונה, הראשונה זה גם כאילו בדרך כלל זה עסקים שהם חדשים, והם כזה, יאו, למה פתחתי את העסק, יש לי הצהרת הון. אני מודיעה להם שזה רק בשנה הראשונה, ואחר כך שהם דורשים, אז זה טוב, כי זה עושה סדר פתאום רואים מה הבית, מה יש לי, רכב, זה סדר, זה טוב, בהירות. ואחר כך יש עוד הצהרה שמס הכנסה רוצה לראות, רגע, היה להם בית בבנימינה, ופתאום יש להם 4 פנטהאוזים בתל אביב, ודיווחו שוב על הכנסות, יש פה פער. זה קצת, זה יכול להלחיץ, אבל קודם כל אני מאוד עוזרת ללקוחות שלי, יש לי צ'קליסט, אני יכולה צ'קליסטים, כי זה א' עוזר לי וגם ללקוחות. ואז רואים, מתחילים לעבור אחד. למי שיש סוכן ביטוח, שגם אני מתה על
להעביר כאילו, סמכויות, אז יש סוכן ביטוח, כל הנושא של הפנסיות זה יחסית קל, יש שאר הביטוח, אני לא אשקר שזה לא כאב ראש. זה מלחיץ, זה כאב ראש, אבל זה בסוף למטרות טובות, וכל עוד עובדים בצורה מסודרת, וכמו שאת אומרת, לא עובדים בשחור והכל מה שנקרא על השולחן, אין שום דבר כן, שהוא... לא, כן, זה גם לא כל שנה. כן, בדיוק, זה פעם בכמה שנים, יש לי עסק 12 שנים, עשיתי פעמיים. נכון, מה שאומר שזה ראשונה... בקרוב מתקרב. כן, אנחנו כאילו ברבית, העובדת שלי, אז היא מוציאה כל כמה זמן כזה רשימה, גם על הצהרות הון חשוב מאוד להגיד, פעם הם היו שולחים בדואר, לא יודעת, היום לכי תסמכי על הדואר, וגם אם לא קיבלתם, וזה מופיע, נגיד, אצלי ברשימה, שנגיד, אנה צריכה להגיש הצהרת הון, אתם צריכים להגיש. זה שלא קיבלתם את המכתב, זה לא אומר שלא פותר. אז שזה גם כזה, מה, לא קיבלתי את המכתב. לכו תסמכו על הדואר היום. או כן, משהו כזה. רגע לקחת אותך ל-state of mind, של בכלל מה זה להיות בעלת עסק, כי בסוף את רואת חשבון, אבל קודם כל בעלת עסק. נכון. המחשבה הזאת מרק לשלם מיסים, מרק לנהל את העסק, איך לייצר את העתיד שלי, איך לבנות את העתיד שלי ולהשתמש בעסק כמנוף למה שאני רוצה להגשים בחיים שלי, ונראה לי שאת עושה את זה בצורה מהממת, וזה כיף לעקוב אחרי איך שאת עושה את זה, ולשלב כן את התחביבים שלך כמו הפלמנק, או שאת אוהבת לטייל בחול, וכאילו יש את זה בתוך זה. אז אני אשמח לשמוע מה state of mind שלך בזה, שאת רואה גם המון עסקים שעושים את זה. וואו, זו שאלת השאלות. אני חושבת שה-state of mind הוא באמת שונה. יש לי כזה במשרד, העסק בידיים שלך בספרדית. ה-state of mind צריך להיות שאנחנו אלה שמחליטים על העסק שלנו, לטוב ולרע, שזה השינוי בין שכיר לעצמאי, שאני יכולה להחליט היום שאני עושה איזשהו מהלך שיווקי שיביא לי מלא לקוחות, אבל אני זאתי שצריכה לעשות את זה, ואני זאתי שאף אחד לא יגיד לי, אפשר להגיד, אבל בדרך כלל זה לא עובד, שאנחנו אחראים על העסק, להיות בקשר עם הרואה חשבון, להחליט שעושים ליווי, ואני גם, הנושא הזה שאליי כאישה, אמנם הילדים שלי כבר גדלו, אבל תחשבי שאני פתחתי את העסק הזה, הילדים שלי היו בני 9, הם היו יחסית קטנים, לי היה מאוד מאוד חשוב תמיד להיות איתם, אני כאילו עובדת עד 4, לא, יכול להיות שבערב אני אעבוד על המחשב הזה, אבל אני חושבת שהרבה נשים מאוד מאוד חשוב להם הקטע הזה של האימהות ולהיות, והעסק יכול לאפשר את זה בצורה מאוד מדהימה, אבל צריך לדעת גם אם מישהו צריכה לג'נגל את זה, ולהיות שוב מודעת לזה, אנחנו נשים, יש לנו ילדים. אני חושבת שגם גברים היום, גם בעקבות הקורונה והמלחמה, אנחנו רוצים ליהנות, אנחנו רוצים לטייל, אנחנו רוצים לרקוד כל אחד והתחביבים שלו, אבל לבנות את העסק על סמך זה, או לקחת פרילנסרים, או כמו שאת אומרת, לבנות את ערוצים, וגם היום, ולהסתכל על העתיד, להסתכל קדימה, אנחנו לא רוצים לעבוד 24/7. לגמרי. לא בשביל זה אנחנו פה. כן, וליהנות. גם לי אחד האלמנטים הכי חשובים זה ליהנות, ואם אני מרגישה שאני בתקופה שלא טוב לי, אז אני בודקת למה. אבל שוב, האימהות, לי זה, כאימא זה מאוד מאוד חשוב, ואני מניחה שלהרבה אנשים היום. אני יכולה גם להוסיף, וזה גם הרבה שיחות שהיו לנו, ועברנו תהליכים מאוד דומים של רגע, הלכנו ללמוד NLP, והלכנו, עשינו שיווקים כאלה ואחרים לעסק, ואני חושבת שזה הרבה באמת רגע לבדוק איפה אני נמצאת בנקודת זמן הזאת, מה הצרכים שלי באותה נקודה, ואיך העסק אני מתאימה אותו לתוך הסיטואציה הזאת, וזה באמת רגע להבין שזה בידיים שלנו, ולעשות, אני חושבת שהשנתיים הראשונות של רגע לעשות את הסוויץ' משכיר לעצמאי, זה הכאפה הכי גדולה של החיים, אבל גם הכי טובה. וזה באמת רגע, אני מסתכלת היום על אנשים שעוד נשארים כשכירים, ואני לא במקום של כאילו רחמים או שהם פחות טובים, אבל כאילו הקפיצת מדרגה שאת עושה בהתפתחות האישית, כשאת הופכת לבעלת עסק, ואת באמת רגע לוקחת בעלות על הדבר הזה, זה כאילו התחושת סיפוק הכי מטורפת שיכולה להיות, אבל זה השינוי של ה-state of mind רגע. נכון, זה באמת לא דיברתי על ההתפתחות האישית, אני רואה את זה כי אתה חייבת להיות כל הזמן בהתפתחות אישית, כי נגיד, אני תמיד מספרת את הסיפור שלי כשהייתי שכירה, אז אף פעם לא ביקשתי העלאה. כי הייתי כזאת, וואי, חסרת ביטחון וזה פוגש אותי גם עכשיו, אפרופו הפוסט שכתבתי להעלות מחירים. זה שלא הייתי מוכנה להעלות את זה
בתור לבקש, בתור עצמי זה הכי צף, כי אף אחד לא, אף לקוח לא יבוא, וואו, סמדר, תקשיבי, את עושה מעולה, עבודה מעולה, אולי אני אעלה לך, אין מצב כזה. אנחנו אלה ההפך, עוד פותחים עיניים, אבל למה את לוקחת כל כך הרבה? בדיוק, כאילו, קוסמטיקאית, מה 500 שקל, מה? אז זה, וגם לי יש פודקאסט שלי, וכאילו כל האנשים שדיברתי איתם שם, כולם דיברו על התפתחות אישית, גם גברים. אין ברירה, אי אפשר לפתח את העסק אם אנחנו לא מפתחים את עצמנו מבחינה אישית, כי א', כבעלי עסקים אנחנו צריכים כל הזמן למלא את עצמנו ולדאוג להתפתחות האישית, כי אחרת זה עסק שואב, גם זה הצד השני. לקוחות שואבים, וזה צריך לדעת לדאוג לעצמי. גם לשים גבולות, להגיד לא, וזה כל הדברים שאני חושבת שדווקא מלמדים אותנו של רגע, אז תצניעו כמה אתם מרוויחים, ותהיו לרצות תמיד את האחרים, ופתאום כבעלת העסק, את חוטפת את זה כאיזה כאפה אחת גדולה. ואת אומרת, לא, רגע, מה? אני לא יכולה לעשות לזה הנחה, ולרצות את זה לקבל אותו בשעה הזאת, ובעצם כשאת לומדת את כל הדבר הזה, ואת אומרת, אוקיי, אז אני בונה חוקים, ומתחילה להתנהל כמו חברה גדולה, כי בסוף חברות גדולות מתנהלות כמו שהן, כי יש שם המון עובדים, ואחד הדברים ששמעתי באיזה פודקאסט, ואני מאוד מיישמת אותו גם בעסק שלי, לכתוב נהלים, גם זה עסק של בן אדם אחד, שאם מחר יבוא מישהו שאת רוצה להכניס עובד לעסק, הוא יקרא את הנוהל והוא ידע מה הוא עושה. כי אז זה אומר שיש תהליך מאוד מובנה ומאוד ברור לכל הדברים בעסק שלך, ומאוד קל יהיה להרחיב אותו. ואז יש גבולות, הכל ברור לכולם, אין הפתעות, וגם הלקוחות מתיישרים בסוף למי מה שאנחנו בעצם מכתיבות. נכון, נהלים גם מול לקוחות, זה נגיד אני שמה לב, נגיד עכשיו, בגלל כל הרשויות המס שהולכים ומכבידים, נגיד מספר הקצאה, זה פחות רלוונטי לקוסמטיקאיות, אבל מעל 20,000 שקל צריך להוציא מספר הקצאה, כאב ראש אחד גדול, אבל רק הלקוח יכול לעשות את זה. ויש לי הרבה קלאשים על לקוח, את לא יכולה לעשות לי את זה, את לא יכולה להיכנס לי לאזור אישי. אז אני אומרת, טוב, אני צריכה לעדכן את הנהלים שלי מול הלקוחות, שזה התפקיד שלהם. אז גם כל הזמן לעדכן, זה שנוהל היה טוב לפני שנה, לא בטוח שהוא עכשיו רלוונטי. אז כל... זה אני תמיד אומרת, הנהלים נכתבים בדם. בדיוק, דברים שחווינו. בדיוק. ככה, לקראת שאנחנו מתחילות לסיים, רק כן אנחנו צריכות לדבר רגע על פנסיה, על קרן השתלמות, מה חשוב בזה. פנסיה אנחנו מחויבות לשלם, נכון? אין היום לזה היום אכיפה, אבל אנחנו מחויבות להפריש, ואנחנו מחויבות בעצם כמה אחוזים, איך זה עובד, על סמך מה זה מחושב. על אחוזים אני לא זוכרת אף פעם. לא, כן, פחות או יותר. לא, אבל אוקיי, בואו נתחיל מהקל. קרן השתלמות, אני תמיד ממליצה ללקוחות פותחים עסק, תפתחו קרן השתלמות, אפילו תפקידו 200 שקל. אני אומרת אפילו 50 שקלים, רק שיתחיל לרוץ ויתחיל לצבור פזם. בדיוק, לדחול פזם, בואי, אנחנו מוצאים את ה-200 שקל האלה לא יודעת, ארומה, זה כלום כסף, וזה גם אחלה חיסכון, כי אם מישהי חוסכת בביטקוין, ניירות ערך, כל מיני, היום הרבה אנשים חוסכים, כל הרווחים שם חייבים במס, וקרן השתלמות זה אחת ההטבות, לא נשאר לנו כך הרבה, שכל הרווחים שם פטורים ממס. והיא הוצאה מוכרת. והוצאה מוכרת, אז היא מפחיתה תשלומי מיסים. בדיוק. חזרנו לאותה נקודה. בדיוק, אז תעשו את זה, זה אחלה, ובדרך כלל הקרנות כאילו מתחרות ביניהם, אז הם רוצים שהתשואות יהיו מאוד מאוד טובות, אז זה דרך מעולה. ויש כאלה גם יש לי לקוחות שמחכים נגיד לסוף שנה, מפקידים פתאום 20,000 שקל, אני פחות אוהבת את זה, אני חושבת שעדיף להפקיד לא יודעת, 1,000 שקל, ואז בסוף שנה להפקיד. אתם צריכים לדעת גם, אפרופו שוב, מה האופי שלכם, וגם לא לחכות, קרא לי עם לקוח, שהוא חיכה ממש לרגע האחרון, הוא החליף סוכן ביטוח, לא משנה, הוא הפקיד, נראה לי ב-30 לחודש. וזה כבר היה מאוחר מדי עד שזה נקלט. זה לא משהו נתפקשש, מה זו? עכשיו שבאתי לעשות לו את הדוח, אמרתי לו, אני זוכרת שהפקדת לקרן השתלמות, איפה זה? לא, זה לא, משהו היה שיבוש. לא לחכות לרגע האחרון, אין, מה שהמידע ב-30, הוא אותו מידע כבר מעכשיו. אז תתחילו עכשיו גם לחפש, סוכן ביטוח שאתם אוהבים, מה אתם, תתחילו... סוכן ביטוח, עשיתי שינוי עכשיו, לפני כמה שבועות, זה פרייסלס, חייבים לשבת עם סוכן ביטוח גם כן, שמבין, שמסביר. מבין בעצמאים גם. בדיוק, כזה, שהוא בעצמו עצמאי, שכדי בעצם לעשות לכם את המקסום של כל הדבר הזה. בדיוק. זה, אני גם אומרת תמיד ללקוחות, אני אומרת כמה מספרים, כמה אנה צריכה להפקיד, אבל עוד פעם, הפער ציפיות, אני לא סוכנת ביטוח. גם איפה העמלה, כמה עמלה, כמה דמי ניהול, כמה...
בסוף זה דברים מאוד קריטיים, ששוב, גם פה יכולים פתאום לעשות קפיצה מזה שתקבלי בקרן השתלמות שלך, בסוף התקופה של 6 שנים 100,000 שקל לבין 130,000 שקל. שזה כלום, זה בסוף משא ומתן על דמי ניהול ועל איזה תוכנית שמו אותך. נכון, וגם זה נושא פחות נעים אצל עצמאים, הרי אין לנו ימי חופש, אין לנו ימי מחלה, אין לנו כלום, וגם קורה לי שחס וחלילה, מישהו חולה. אז יש, אם אתם מוגנים טוב בפנסיה, כי גם יש בפנסיה נושא ביטוחי, שאפשר לקבל אובדן כושר עבודה, ושוב, תזכרו, אנחנו הבעלים של העסק, אנחנו העסק בידיים שלנו, אז תדאגו לזה, עזבו, כאילו יש כאלה אומרים לי, אני לא מאמין בפנסיה. אוקיי, אל תאמין בפנסיה, אבל אבל את המינימום תפרישו, ואפילו את המינימום, גם אני לא מאמינה בזה שכשנגיע לפנסיה אנחנו נראה אותה, סורי, אני בונה על דברים אחרים. מפרישה את המינימום, כדי זה, והנה הסוכן ביטוח עכשיו שעשה את הסדר, הוא אמר לי, וואלה, את מסודרת טוב לפנסיה, וזה רק מלהפקיד את המינימום והכל בסדר, מה שנקרא. ויש תוספות נוספות שאחר כך כאילו אני בונה עליהן בכלל ולא על הפנסיה. כי התחלת מההתחלה, באמת אני רואה את חשבון שלך הרבה שנים, ומההתחלה הפקדת. אז זה גם מאוד קשה באמת, אם לא מתחילים מההתחלה, פתאום עכשיו, וואי, ניפרד מ1,000 שקל. אבל גם זה הוצאה מוכרת, וזה לחשוב על העתיד. נכון. זה לגמרי חיסכון לעתיד. גם יש איזה טיפ קטן, עם הוצאה מוכרת, נגיד האישה לא חייבת במס, אז כשאני עושה את הדוח, אני מעבירה את זה לבעל, ועושה איזה תכנון מס. הנה, בבקשה, רואת חשבון חכמה, כאילו לא, אז שום דבר לא נזרק לפח, אבל אז תפרישו ותבינו, שוב, תראו מה, ולא לחכות לרגע, ל-20 לחודש, משהו כזה. טוב, אז אנחנו רגע נתחיל לסכם. וואי, זה בסה. כן, זה נורא כיף, אבל בסוף אנחנו רוצות פרק שככה זה. הרגלים קטנים שעושים הבדל גדול בניהול של העסק, בתחום הכלכלי, שככה את רואה אותו גם מניסיון שלך וגם מניסיון של לקוחות שלך. וואי, הרגלים קטנים, אני מתה על זה, אני גם הרבה פעמים כותבת על זה. קודם כל יום להיכנס לבנק, אני אומרת לזה, זה טקס של בוקר טוב לכסף. בדיוק, עם הקפה, כל אחת, עם הצ'אי. משנה את האווירה לגמרי. זה לוקח 2 דקות. זה גם אגב הרגל שמחבר אותך לעסק, שזה הרבה בעלות עסקים לא נכנסות. להיכנס לבנק, להוציא קבלות וחשבוניות על הבוקר, לא למשוך את זה. הוצאות גם, לא לחכות, לא. כאילו כמו כביסה, שאם יש לך הר של כביסה שמחכה, זה מבאס, את רואה? כאילו זה... כל הזמן להיות עם זה, ולהיות בקשר עם המספרים, ואז לראות, לא לחכות. ועם הרואת חשבון. ועם הרואת חשבון, בדיוק. ואז, אחרי שאתם רואים את המספרים, תחליטו לאיזשהו מסלול שאתם רוצים לעשות, איזשהו שינוי. אני נגיד מאוד מאמינה בייעוצים וליוויים עסקיים. זה השקעה לטווח ארוך. אני רואה את זה ככה, ואני דווקא מוסיפה פה טיפ זה, לי יש בלוז סגור, קודם כל סוף חודש או הראשון לחודש, תלוי איך זה יוצא בתאריכים, של חצי שעה, שזה לשלוח את כל החשבוניות לבטל, ככה להעביר לה את הכל. את עושה את זה כאילו לא כל יום? את החשבוניות לבטל, לא. מה שאני מצלמת זה מקבלת hard copy, כן. מה שצריך להוציא מהמחשב וזה לוקח זמן, אני מתיישבת פעם בחודש, יש לי זמן, מתי אני שולחת לה את זה. וחוץ מזה, זה גם ישיבה עם עצמי, פעם בשבוע, חצי שעה ביומן, שאני עוברת על כל הפיננסי, עזבי רגע את הבוקר טוב לכסף, כמה נכנס, כמה אני צריכה לשלם מע"מ על אותו שבוע. פשוט רגע להכיר את המספרים, כי כמו שאת אומרת, כשאנחנו מכירות, זה הלישון בשקט, זה רגע להיות בתוך העסק, לחיות אותו. נכון. ועוד משהו מאוד מאוד חשוב, תכירו את האופי שלכם. כי דיברנו על זה הרבה פעמים, יש לא מעט בעלי עסקים שיש להם הפרעות קשב, וזה לא בושה. זה חלק מזה. זה חלק מהיופי, מהקסם, אבל אם יש לכם הפרעת קשב קשה, ובאמת לא בקטע של ביקורת חס וחלילה, עובדה, אל תלחמו. כאילו, ידעת כמה פעמים יש לי שיחות עם לקוחות, אוי, לא נעים לי, אני ככה, אני כאילו אני המורה בכיתה הזה זה בסדר, אני אוהבת אתכם כמו שאתם, אבל פשוט, אתם רוצים שעסק יגדל, כמו שאתה אומרת, הקטע הכלכלי, תבינו שככה אתם, ותיקחו עזרה, יש פרילנסיות מעולות, ואני רואה אגב, שלקוחות שעשו את זה, שהם מאוד מאוד מוכשרים, אבל מפוזרים ברמות מטורפות, אמרי, וגם פחות אני ממליצה האישה או לבעל שיעשו את זה, זה גם לא עולה היום הרבה כסף, פשוט תיתנו לה, את אחראית על לגבות את הכסף, את תכירו את האופי שלכם ואל תלחמו אותו, תלכו עם החוזקות שלכם אפרופו, ומה שאתם לא טובים,
תעיפו את זה, כי זה גם כאילו משקולת, אני רואה אותם באים כזה, ברור. אוי, סמדר, ולא נעים, שוב, אבל לא נעים להם ממני, וחבל. וכמה אנרגיות ומשאבים זה לוקח מהם מנטלית, לא באמת בכספים או דברים כאלה. וגם חס וחלילה, אפרופו דיברנו על זה, שאם יש ביקורת מס הכנסה, ולא הוצאתם את החשבוניות בזמן וקבלות, זה שיש לכם בעיה של חוסר ארגון וסדר, זה לא מעניין אותם, אין, זה לא כמו בבית ספר, הקלות וזה וזה, אין את זה. זו תחושה לא נעימה לשבת, עברתי אחת כזאת לא מזמן, וקיבלתי אותה בהצטיינות, מה שנקרא, אבל זו תחושה לא נעימה לשבת מולם, שבודקים לך רגע את כל הכנסה, מול כמה נכנס לחשבון הבנק, ואיפה החשבונית. זה ממש רגע עוברים אחד-אחד ובודקים. ממש לא נעים, ועוברים ביט, פייבוקס, אין דבר שמפספסים, כי את הייתי צריך בכמה טיפולים, את מאוד מסודרת, את כאילו באותו רגע, תמצאו לכם את הסיסטם, את השיטות עבודה, שלא לצאת מאיזון. לא להתפזר באיום. ותרוויחו יותר, זה כאילו נשמע כאילו, וואי, מה, אני עצמאית, למה היא נותנת לי חוקים? זה רק יהיה לכם, אתם תרוויחו יותר? אני אגיד משהו, יש לקוחות מדהימות שמגיעות משלמות בזמן והכל, ויש את אלה ששוב, אולי יותר מפוזרות, פחות על זה, מגיעות, אוי, שכחתי להביא כרטיס אשראי, אוי, שכחתי להעביר לך, אוי. זה התפקיד שלנו, אין לא נעים, הרבה קוסמטיקאיות אומרות לי, אבל לא נעים לי, אמרתי, מה לא נעים לך? זה המשכורת שלך. כאילו, ממה לא נעים לך? כמו שהיא באה לסופר והיא יודעת שהיא צריכה לבוא עם כסף, אותו דבר היא צריכה לבוא לעסק שלך ולשלם לך כסף, אז פשוט, כן, לתזכר, לכתוב הודעה, היי, מה קורה, היית בטיפול, עדיין יש לך פה חוב, whatever, לעשות את זה בצורה נעימה, נכון. להתנתק פה רגשית מהסיטואציה, כי זה באמת לא שלנו. מה שנקרא. כן. מתי נכון לקחת עוזרת אישית? ככה נגעת את זה בקמצוץ, אז באמת מתי נכון לבעל עסק? בטוח שזה אינדיבידואלי, אבל בטוח יש גם רגעים שאת רואה, שאת אומרת, אוקיי, העסק הזה כבר יכול להתקדם לשלב הבא, ומה זה עושה לעסק מה שאת רואה? תראי, נגיד שוב, בתחום שלך, של הקוסמטיקה, אני חושבת שנגיד התחום הזה של לקבוע תורים. זה משהו שהוא, מישהי פנתה, סוף סוף יש ליד ומישהי פנתה, אבל אין לקוסמטיקאית זמן לטפל בזה. כאילו כשאת מרגישה שאת לא עומדת בעומסים של המשימות שיש לך, ואם עשית וניסית ושיטות, ויש היום גם אפליקציות ויש דרכים, יש כאלה שעל ההתחלה לוקחים, אבל אני חושבת שנכון לנסות לבד. אני תמיד מנסה לבד דברים, ואז אני רואה שאני לא עומדת בהם, אז קודם כל, אם אתם לא מסתדרים, כאילו כל מיני סימנים, נגיד היום ה-16 לחודש, ולא שלחתם עדיין לרואה חשבון את החומר, זה סימן. זה סימן. או שנגיד, אמרתי לך יש לי לקוחה קוסמטיקאית, שהיא לא הוציאה חשבוניות יולי-אוגוסט. וואו. משהו פה לא תקין. כשזה לא עובד ויש תקיעות. משהו לא עובד והעסק גדל, ואתם עושות מהלכים, ואתם רואים שהם מתקשרים אליכם הרבה, אבל אתם לא עומדות בפנייה, הדבר הכי גרוע. שיש. לפספס לידים. לפספס לידים, פניות של... ולקוחות, כן. אז בקיצור, יש נקודות מאוד ברורות, וסמדר אפילו סיפרה לי אתמול שלא ידעתי את זה, מזה שבעצם יושבים באמת על העסק איתך, את לפעמים אומרת, אוקיי, זה הגיע הזמן כזה שאפשר לקחת ולעזר. כן. גם אני חושבת שהכי חשוב זה לדעת מה רוצים מהעוזרת אישית. בטח. כאילו, אני יודעת מלקוחות שכאילו רוצים הכל. לא, אבל תחשבו מה אתם רוצים שהיא תעשה. ולא לפחד, אפילו... אני יודעת כאילו, יש לי חברה שהבת שלה היא עוזרת אישית ילדה, של מישהי שעושה ג'לק, שנגיד, הרי איך זה הולך ג'לק? כל היום שולחים הודעות, תוכל להזיז לי, את תוכל פה. והיא לא, היא עובדת בזמן הזה, אז יש איזו ילדה בת 16-17, והיא מוציאה לה חשבונית? איך זה באמת עובד? תהיתי על זה דרך אגב. לא יודעת, לא שאלתי, יכול להיות שהיא קונה לה כמה שעות, יכול להיות שמספיק עוזרת אישית גם ל3 שעות בחודש, והיא סדרה לה את העסק בצורה... לגמרי. זהו, כי תמיד אומרים לקחת עזרה, זה כאילו נשמע כזה מפוצץ לשלם משכורת למישהו, אבל לא, זה יכול להיות מישהו פרילנסר או כמו ילדה כזאת, שרק סוגרת רגע הודעות בוואטסאפ של כמה שעות בשבוע, ובזה נגמר הסיפור. או אפילו בסרטונים, גם דיברנו על זה מלא, כאילו לצלם, לזה... כל מיני עבודות שלא בא לך להתעסק בהן. בא לך, אבל אין לך זמן, כי את צריכה לדעת מה החוזקה שלך. אם יש מישהו שיודעת לצלם סרטונים, שאין לה בעיה, אוקיי, אז היא יודעת, אבל היא לא יודעת לגבות את הכסף, אז אולי אפרופו... בחולשות שלכם, קחו את העזרה. בדיוק, זה אני ככה, אני מאמינה. לגמרי, אני איתך. מה היית רוצה שכל בעלת עסק תדע? גם כבעלת עסק וגם כרואת חשבון. זה כזה
בסוף את יושבת פה על כובע מאוד חשוב. נכון, וואי, לא, אני לוקחת את התפקיד שלי, האמת היא תמיד מאוד ברצינות. א', שתדע שהיא לא צריכה להיות מהנדסת אווירונוטיקה מחשבים בשביל לדעת לנהל את הכספים שלה. זה יותר מפחיד ממה שחושבים. לי, הכי חשוב לי שתדע שהיא יכולה, שהיא תאמין בעצמה, ושהיא יכולה לדעת את המספרים, וזה לא, זה נראה יותר מפחיד ממה שזה, ויושבים אצלי אנשים שהם ממש חשבו, לא ידעו שהם יכולים, ופתאום אומרים, וואו, ממש כיף לי וקל לי, ואפשר להשתנות, אגב. פעם ראיתי גם סרטונים שמישהי שאמרה, איך זה שנשים שהן מתגרשות, הן פתאום משתנות, שגם אני רואה את זה לקוחות שלי, שהן היו נשואות, והבעל, שוב, זה מאוד סטריאוטיפי, נהיה להם את הכסף, פתאום הן מתגרשות. ופורחות. והן כאילו וואו, ומנהלות, ומישהי פתאום פתחה סטודיו, וזה, אז למה אנחנו צריכות, כאילו, הרבה פעמים שינויים באים ממשברים וזה, אבל בואו, תאמיני בך שאת יכולה לעשות את זה גם לפני הגירושים, כשאת נשואה, וזה פשוט אפשרי. להעז, אני מאוד מאמינה בתעוזה. וזה בדיוק מתקשר לנו, בדיוק לשיחה שדיברנו בחנייה של שאלת אותי, רגע, אז מה דיברנו, אני אעשה כזה תמצית לפני שאנחנו מסיימות, שבעצם הרבה קוסמטיקאיות מרגישות תזוזה, ובכלל אמרת שזה בעלי עסקים באופן כללי, בעקבות המלחמה, בעקבות המצב במדינה, עסקים מרגישים תזוזה, אוקיי? ולאו דווקא לכיוון הטוב לפעמים של העסקים. ואמרתי לסמדר שאני דווקא מסתכלת על זה ממקום של כל מקום כזה, דווקא גורם לי להתחזק, לדייק את העסק עוד יותר, ואז כאילו אני יודעת שתבוא קפיצת מדרגה הבאה שלי. ואז שאלתי אותך מה, שעניין אותי. בדיוק. אז זה בדיוק הדבר הזה, של רגע לא להסתכל על המקומות האלה של קושי, בעיניים של אוי ונורא לי, וגם לעול אותו, והיא עשתה ככה, אנחנו הרבה פעמים מסתכלים רגע ברעשי רקע, על מה אחרים עושים, או מה אחרים אומרים, וכמו שאת אומרת, הלחץ הזה מהבית, של מה מצפים מאיתנו, אבל גם מה שמצפים מהבית הוא לא תמיד נכון לנו. ולבוא רגע לדעת, לשבת בשקט עם עצמנו, להבין מה הציפייה שלי מהעסק, איפה אני רוצה לראות אותו בעוד שנה, שנתיים, 3, ואיך אני יכולה לנצל את המומנטום הזה עכשיו, בשביל להגיע לנקודה הזאת. ולהשקיע את המשאבים, את הזמן הפנוי שפתאום מתפנה, לצאת רגע מהמקום של לחץ ולהגיד, לא, אז אני משקיעה רגע את המשאבים שלי במקום אחר, אני רגע מחזקת אצלי משהו, ההתפתחות הזאת כדי לעלות לשלב הבא. כן, נכון, וגם להיות בתנועה, זה גם, בואי, שתינו עברנו קורונה ומלחמה, ואני, כשהייתה את הקורונה, לידה תוך כדי קורונה? לידה, אני באופן אישי נלחצתי בשביל הלקוחות שלי, אנשים, העסקים שרדו, כאילו תחשב, וגדלו, כל אלה שהמשיכו להתמיד, זה מאוד מאוד תעוזה והתמדה, תנועה ותמשיכו לשווק, כאילו עסק זה גלים, וכל עוד המחזוריות, אתם ממשיכות, אנשים שרדו את הקורונה, רוב העסקים שרדו, הם המשיכו, אנחנו כבר שנתיים לתוך המלחמה, והעסקים שורדים וממשיכים, פשוט לעשות את ההתאמות, ולזוז, ולא לפחד, להגיד, לא יודעת, להעיף לקוחות, או לשנות, יכול להיות שיש לקוחה שלא מתאימה לכם כרגע, זה בסדר לשחרר, כאילו, התעוזה הזאת, לא יודעת, לשנות משהו, או לקחת עזרה, כאילו, אנחנו הרבה פעמים מפחדים ממישהו, הרבה פעמים מדברים על תעוזה, על דברים מאוד גדולים, לקפוץ בנג'י, התעוזה היא ביום יום הרבה פעמים אצל בעלות עסקים, אז ודברים, ואני רואה שוב, שורדים את זה, גם אם אתם בתקופה לא טובה, לא יודעת, הילד חולה הרבה, לא יודעת, כולנו עוברים דברים אישיים, כל עוד אתם יודעות, אתם ממשיכות במה שאתם יכולות, זה חוזר אליכם, זה מסתדר, לא יודעת איך, כאילו אני מפרדת. זה תודעת שפע, זה ההתפתחות האישית, זה כל כך הרבה דברים ביחד, שכאילו כולם מדברים אותם היום, אבל זה כל כך, אין מה לעשות, זה בעצמות, לומדים את זה בדרך הרגליים, ודרך הניסיון בידיים, מה שנקרא. נכון. יואו, תודה רבה על פרק מהמם, נראה לי שואב במלא ידע, ותכתבו לנו אם בא לכם לשאול עוד שאלות, שנעשה פרק המשך. זהו, ואני מאחלת לנו שנה טובה, אנחנו עוד שנייה ככה בשנה חדשה, שתהיה שנה משעממת של שגרה, שנוכל באמת להתפנות בהגשמות עצמיות, ולכבוש את העולם בכל אחת בתחומה. כן, ושיחזרו החטופים, אמן, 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 שנהיה אחרי המלחמה הזאת. בדיוק. ואומרים שאחרי מלחמה, אגב, יש סגסוג. נכון, אז אנחנו, יש למה לצפות. בדיוק. אז תודה, אנה. תודה רבה. תודה.